שלום לכולם, בסרט הזה אנחנו נלמד על אנטיווירוס ונבין בדיוק איך הוא עובד, ואנחנו הולכים לתפוס וירוס שיורד עלינו דרך הגטווי בשידור חי, ותוך כדי שהוא יורד לתפוס אותו ולעצור אותו. זאת בעצם ההרצאה שמתעסקת באנטיווירוס על הגטווי עצמו, על הפורטיגייט עצמו. אז בואו נעבור ונראה שבסקיוריטי פרופיילס יש לנו אנטיווירוס. למעשה כל האזור של סקיוריטי פרופיילס, פרופילים של סקיוריטי, מתעסק בשכבות הגבוהות החכמות של ניתוח התקשורת. אז בסקיוריטי פרופיל יש לנו אנטיווירוס, ואנחנו בתוך האנטיווירוס רואים שהוא יודע לתפוס וירוסים גם בווב בהורדה, ואנחנו יכולים לאפשר או לבטל את זה, וגם במיילים וגם במסנג'ר וגם ב-FTP. עכשיו, איך הוא תופס את המיילים האלו? הוא תופס אותם לזיכרון רם שלו, יש לו מעין שרת פרוקסי בפנים. בואו נראה את זה. בפוליסי יש לנו פרוקסי אופשנס, נכון? יש לנו פוליסי הרגיל, את החוקים הרגילים בפוליסי, ולמטה יש פרוקסי אופשנס. הפרוקסי הזה הוא בדיוק נועד לאנטיווירוס. למה? כי הוא תופס אליו בפורטים האלו תקשורת לרם שלו עד 10 מגה. אחרי 10 מגה אנחנו אומרים לו האם לחסום, או אם אנחנו מורידים את ה-V הזה אז הוא משחרר. ואחרי שהוא בודק 10 מגה של הקובץ, עד 10 מגה ב-attachment, אנחנו יכולים גם לשנות את זה, נניח ל-15. אחרי שהוא לקח את הקובץ לרם שלו, ואחרי שהוא בדק שאין בו וירוס, רק אז הוא משחרר אותו ליוזר שביקש את הקובץ. אוקיי? עכשיו, כדי שהיוזר הזה לא יתנתק, כי הוא יחשוב שאין תקשורת, כי מבחינתו יש המתנה ארוכה, אז הוא פשוט יגיד, טוב, האתר לא זמין, אני מתנתק. אנחנו יכולים לשים פה וי קטן, והוי הקטן הזה אומר, כל 10 שניות תזרוק לו בית אחד של מידע. כולה בית אחד. 8 סיביות קטנות, שזה שום דבר, כל 10 שניות תטפטף לו. למה? כדי שהוא לא יתנתק. עכשיו, בינתיים, עד שאתה מטפטף לו קצת, ממש טיפין טיפין מההתחלה של הקובץ שהוא ביקש להוריד, בינתיים יורד כל הקובץ לזיכרון של פורטיגייט עצמו, והוא בודק אותו שאין לו וירוסים. יפה, אז עד עכשיו ראינו את הפרוקסי הזה שהוא די ברור מה הוא עושה, וראינו את האנטיווירוס. עכשיו, האנטיווירוס מאוד חשוב לדעת איך הוא יודע מה זה וירוס ומה זה לא וירוס. לפני שאני אעבור לנקודה הזאת, אני רוצה לסיים עם הנקודה של הפרוקסי. אתם יכולים לבחור בין פרוקסי לבין לסרוק אונליין בשידור חי. עכשיו, ה-flow base זה אומר תוך כדי זרימה, בלי לעצור את הפאקטים, בלי לאגור אותם, אפשר לסרוק אותם. הפלואו בייסט הזה לא מוגבל בגודל, והוא יותר מהיר, והוא לא תופס זיכרון כמו פרוקסי, אבל הבעיה שלו שהוא יודע לזהות הרבה פחות דברים. פחות מדי דברים הוא יודע לזהות. למה? כי הוא בעצם לא יודע לפתוח קבצים, לא מוצפנים, קבצים מקובצים בכמה רמות. נניח אם יש זיפ ובפנים עוד זיפ. זיפ בתוך זיפ ואז יש וירוס. אז flow based יודע לפתוח זיפ אחד, אבל הוא לא יודע לפתוח זיפ בתוך זיפ. למה? כי אין לו את כל הקובץ, הוא סורק דברים בשידור חי, והוא מוגבל מבחינת היכולות שלו. לעומת זאת פרוקסי, הוא מחזיק את כל הקובץ אצלו בזיכרון, ואז הוא יכול לפתוח אותו. נניח זיפ בתוך זיפ בתוך זיפ הוא יודע לפתוח. נראה לי עד 5 רמות בפנים הוא יודע לפתוח. אז פרוקסי הרבה הרבה יותר מובטח, תופס הרבה יותר סוגי וירוסים, אבל מוגבל בגודל מקסימלי לפי הזיכרון שיש לכם במכשיר. יפה מאוד. אז זאת פוליסה דיפולטית, נשאיר את הפוליסה דיפולטית, אנחנו בעצם לא מחליפים בכלום. ה-V הזה, דרך אגב, מי שרוצה לדעת, יש מוצר שנקרא סנדבוקס. סנדבוקס זה מוצר נפרד של פורטיגייט, פורטינט, של החברה פורטינט. זה כמו פורטיגייט הקופסה, יש קופסה נפרדת שנקראת סנדבוקס, ממש מחשב נפרד.
הקופסה הזאת היא בעצם עושה בדיקה הרבה יותר מעמיקה לפאקט, ועולה כמובן עוד כסף. אוקיי? אז אנחנו יכולים להגיד לו, תעביר את כל הפאקטים שלך ל-FortiGuard Sandbox, בעצם ל-Sandbox. ואז הסנדבוקס הזה ינתח לנו את המידע ויגיד מה לעשות עם הפאקט. אוקיי. בואו נשתמש בכל מה שלמדנו. אז למדנו על זה, למדנו על זה. האמת שלהשתמש בזה זה הרבה יותר פשוט מלהסביר. פשוט באים ל-Web, לפה, לפילטרים. אתם רואים, יש AV, אנטיווירוס. ואומרים לו, תשתמש ב-Default. וזהו, ככה משתמשים בזה. תכף נראה גם שזה עובד ונדבר מאיפה מורידים אפדייטים ואיך מורידים אפדייטים. אז תראו, ברגע שהפעלתי שם זה בעצם כמו להיכנס לאדיט של הפוליסה ולעשות on על האנטיווירוס. אוקיי, ואיזה פוליסה אנחנו רוצים? לוקחים את הדיפולט שסידרנו. יפה מאוד. אז יש לנו בעצם אנטיווירוס ואנחנו מפעילים אותו. דבר אחרון שהוא מאוד חשוב שתדעו לגבי האימייל, חוץ משנבדוק את זה עוד דקה, שעדכונים, חייבים לדעת עדכונים של אנטיווירוס. דרך אגב, כשאני אומר אנטיווירוס, אני לא מתכוון רק לווירוסים, גם כל מיני רוגלות וסוסים טרויאנים ומלוורים, הכל זה אנטיווירוס, כן? אז יש לנו בתוך FortiGuard, בעצם מנגנון של עדכונים של אנטיווירוס. עכשיו למה זה מאוד חשוב להתקן אותו? כי אנטיווירוס מחפש דברים לפי תבנית ידועה. הוא מחפש וירוסים ידועים או תבניות ידועות או דברים שידועים כיכולים לשמש לווירוס.